כששאלתי את המורה כיצד לערוך את השולחן, הוא השיב כי עלינו לעלות העירה ולעקוף אחרי אדם עם כד המים. אבל איך למצוא אותו? הלא כל אנשי יהודה התאספו בירושלים לחג הפסח. הסתכל פיטר, הרחק קבר אחד נושא מים. בוא נלך מהר. ישו אמר כי מי שנושא מים יביא אותנו לחדר המגורים. כנראה שזה כאן. הכל כמו שהוא אמר. חדר המגורים מסודר. בואו ונכין את הפסח. פסח. Пасха. אם העיר הזאת קמה לא מהר געש, אז היא נולדה באש של מאמצי בני אדם ובכוח היצירה של השרת העליון. עניינים גדולים ונוראים התרחשו מאחורי חומותיה. העיר אשר הכלילה בה את כל ההיסטוריה של האנושות זוהי ירושלים. כמה אנשים ביקרו בה במשך מאות רבות, איש לא ספר. כל מדרגותיה של העיר, כל הטבלות מלוטשות עד הזוהר על ידי רגליים רבות של בני אדם. בתקופה של פעם, כל יהודי התחייב לעלות העירה לא פחות מ3 פעמים בשנה. לאחר התהוותה של הנוצרות, הפכה ירושלים למרכז של המקומות המקודשים העיקריים. האנשים המאמינים, תומכי ישוע מנצרת, מתפללים כאן יותר מ2000 שנה. בעת שאתה מטייל ברחובות העתיקים והקצרים, אינך מתחיל להבין כי בירושלים המקרית של פעם כמעט ולא נותר דבר. אמנם בעת כי אינך נושם באוויר זה, אינך נוגע באדמה זו. ניתן לחוש את כל העומק המציאות של בני אדם. ואם להביט בהיסטוריה, ניתן גם להבין את מהירות הזמן ואף את קוצר המציאות בחיים, וכמה חשוב לא לפספס את העיקר. בירושלים חיים לאומים רבים. 4 הרובעים הלאומיים, 3 דתות שונות, יהדות, נוצרות, אסלאם. ולעיתים מתרחש כי חגים של קונפסיות שונות חוגגים באותו שבוע או אפילו באותו יום. האנשים, המקומות והאירועים כאילו מסתרגים בפקעת אחת. ויכול להיות כי זוהי הזכרה לאנושות על כך שאלוהים יצר את בני אדם על פי דמותו ודמיונו, וכולנו אחים. גם השבוע חוגגים את הפסח ואת הפסחה, כל אחד משלו, היהודים, הקתולים והנוצרים האורתודוקסים, הארמנים, הקופטים. ברובע היהודי תשלוט שמחה ללא גבול, ברובע הנוצרי השבוע הקדוש והעצוב, ולאחר מכן המשיח קם לתחייה. נשמע בשמחה רבה. ואם לצפות מאחורי חומותיה של העיר בבתים של אנשים רגילים, ולהתעניין כיצד הם חיים, במה נושמים, מה הם הפסח והפסחה, חגים משפחתיים רגילים, או דבר שמאיר לפנות לאלוהים. פסח. מכל החגים חג פסח הוא המדאיג ביותר לכל בעלות בית יהודיות. חוגגים אותו 8 ימים. לפני החג בשוק נעשה צפוף מאוד. באופן פעיל קונים בשר, כבש, ירקות, פירות, תבלינים, חמאה, שמן, ממתקים. חייבים לנקות את הבית באופן מסודר, להכין כלי אוכל מיוחדים, כל זה דורש זמן רב. שלום. Das ist Matzes, Bätchen, כרפס, חרוסת, ביצה. alles drin. ישנם אנשים אשר קונים כלי אוכל נוספים ומשתמשים בהם במשך 8 הימים האלה,
אנשים אחרים מסתפקים בכלי אוכל חד פעמיים. יש גם כאלה שנוסעים לבתי מלון כשרים כדי להימנע מהבל מיותר. העיר מתרוצצת בלחץ האחרון כדי אחר כך, כמו במשך מאות רבות, לשקוט בליל הפסח. המילה פסח פירושה פסח. יש להניח כי זהו החג היהודי העתיק והמפורסם ביותר. כאשר חוגגים לא רק שחרור מהעבדות המצרית, אלא גם תחילת קיום של היהודים כלאום. סמל הזיכרון על יציאת מצרים בתקופה של פעם צווה להקריב קורבן כבש של פסח, לאפות אותו על האש ולאכול יחד עם מצות ומרור בסביבה משפחתית. פרופסור סרג' רוזר, האוניברסיטה העברית בירושלים. מי שקורא בספר שמות יודע כי יציאת מצרים הייתה קשורה עם מצווה אשר ניתנה לעם ישראל, שהיה צריך לא רק לצאת ממצרים, לא רק להקריב קורבן, לא רק לעזוב שם את כל הרכוש, אלא גם במשך מאות רבות להיזכר ביציאת מצרים. המסורת היהודית מבדילה בין יציאת מצרים לבין המנהגים הקשורים לכך, וגם לבין חג הפסח של הדורות החדשים. על פי הזהות היהודית, זו הייתה היציאה הראשונה והגאולה הראשונה, ובאותה תקופה תבוא הגאולה העיקרית, המשיח יבוא. החג הזה הוא כזיכרון על יציאת מצרים מצד אחד, ומצד שני הוא מביא תקווה על הגאולה בעתיד. לפי הלוח העברי, כיום שנת תשס"א, מעת בריאת העולם. כיצד חוגגים את הפסח היום? והאם נותר דבר מה מן המנהגים העתיקים? הישראלים מספרים על המחשבות שלהם ברצון רב. שלמה, זה חג משפחתי. אנשים הולכים לבתי כנסת, מבקרים, הילדים אצל ההורים וההורים אצל הילדים, שותים 4 כוסות של יין. הכל לא כל כך פשוט כאן, אבל העיקר זה רוח. יעקב פייכטוונגר. חוגגים את הפסח לכבוד זיכרון על יציאת מצרים מעבדות לחירות. זה חג גדול. בערב החגיגי אנחנו אוכלים לחם בלתי רגיל, מצות, ושותים יין כסימן חירות ואושר. לפני החג היהודים סוגרים חנויות, דוכנים ומתרכזים בהכנה לחג. על פי המנהג, הגברים בבוקר הולכים לבתי כנסת והנשים נשארות בבית, מנקות, מכינות את כל מה שצריך. על פי המסורת חשוב לסלק מן הבית את כל החומץ. באזור ירושלים מאה שערים, אשר שומרים בו על המנהגים באופן מיוחד, שורפים את הלחם. לזכר יציאת מצרים, כיוון שהיהודים לא הספיקו אז לאפות את הלחם מן הבצק. לכבוד המנהג בשבוע של הפסח אסור לאכול לא רק מוצרי חמץ, אלא גם לשתות משקאות כגון וודקה, ויסקי, בירה ועוד. אך אינו קיים דבר המסוגל להציף את החג. בערב כולם יתאספו לכבוד הסעודה המשותפת בשם סדר. משפחות גדולות, כולם לבושים יפה, עם מתנות, מזדרזים אלה לאלה לביקור. אסור לאחר בהחלט. חייבים להדליק את נרות הפסח בזמן לפני שקיעת השמש. זהו חוק, ורשימת אורחים הוכנה מקודם. פרופסור סרג' רוזר. עומדים על כך מקורות יהודיים מוקדמים, מי אוכל עם מי. מי שקרא בטקסטים של הברית החדשה בוודאי זוכר כי ישוע אמר, לכו לאיזה מישהו והגידו לו כי המורה רוצה לאכול אצלו פסחה. המון עולי הרגל היהודיים מגיעים כרגיל לכותל המערבי. זוהי חומה היחידה אשר נותרה אחרי הריסת בית המקדש. בית המקדש היה המקום המקודש העיקרי ליהודים. בו הקריבו קורבנות לאלוהים. בארון הקודש נשמרו לוחות הברית עם 10 המצוות אשר ניתנו למשה בהר סיני.
ישוע אמר על בית המקדש לאחר שגירש את הסוחרים מן הכיכר שבה נמצא בית המקדש. זהו בית אבי. האבנים האלה ראו הרבה. חג הפסח של היום אסף את היהודים ליד הכותל המערבי לתפילה משותפת. כל שנה באים לירושלים אלפי אנשים מכל העולם כדי להתנוחח בברכת הרבנים. האירוע המרגש הזה לכל היהודים מתרחש פעמיים בשנה. הרבנים הראשיים מברכים את העם היהודי. ברכת הכהנים מופיעה בתורה. הקדוש ברוך הוא נתן כוח לכהנים לברך את עמו ישראל. הברכה הזאת יש בה הכל, שמירה מן המזיקים, פרנסה טובה ושלום. שלום עלינו, שלום על כל העולם כולו. כמו שאתם רואים, באים פה יהודים מכל העולם, מאוקראינה, מארצות הברית, מישראל, הקדוש ביותר לעם ישראל, סמוך להר הבית, המקום שמחבר את כולם כאיש אחד בלב אחד. אין ספק שיש לו עוצמה גדולה. ברובע היהודי נמצא בית כנסת עתיק חורבה. הבניין שוחזר לאחר ההשגחה הארוכה ואסף בו אנשים אשר שנים רבות המתינו ליום זה, וגם את הילדים שלהם ואת הנכדים שלהם. כל יהודי בימי הפסח רוצה לבקר בבית כנסת. על הבכורים להביע תפילות תודה לאלוהים. הלא דווקא עליהם, על פי התורה, אלוהים שמר בעת מכות מצריות. הנס הזה אשר צוין כפסח, השמדת הבכורים המצריים והצלת הבכורים היהודיים, סימן את תחילת יציאת מצרים עצמה. היהודים עזבו את בתיהם יחד עם משה, הגיעו לגבולות מצרים. החכמים היהודיים אומרים, פסח זה כאשר יהודים יושבים בבתיהם מאחורי הדלתות הנעולות כדי להתפלט מהשמדה אשר ממתינה להם בחוץ. הוראות ברורות כיצד לערוך את החג נותנים תלמוד ומקורות מיוחדים, אך כדי להבין את הלמידה הזו כדאי לבקר בסדר פסח, בתנאי כי הייתם ברשימת המוזמנים. ואם לא, אז ביום אחר, בית יהודי הוא תמיד בית מכניס אורחים, ותמיד פתוח למבקרים טובים. פסח. רבי מילר ומשפחתו הגדולה מציגים בשמחה את סדר הפסח. ואפילו שמואל הקטן משתתף בסבלנות בהצגה בת 4 שעות. פירושו של סדר פסח הוא סדר מסוים של הדברים. בואו ונשתדל לא לפספס את הפרטים, כיוון שנצטרך אותם גם בסעודה אחרת. בעלת הבית מדליקה נרות, מפני שעל פי המסורת אישה צריכה להדליק נרות. בעל הבית לוקח על עצמו אחריות של ניהול ויושב במקום המרכזי ליד השולחן. השולחן נערך לא סתם במוצרי אוכל, אלא במאכל אשר יש בו משמעות מסוימת. על צלחת גדולה בשם קערה נמצאים רגלו של כבש, ביצים, חרוסת, תפוחים שקדים, צימוקים, קינמון ויין, מרור וחומץ. מצות, כהזכרה על כך כי היהודים יצאו ממצרים במהירות והיו צריכים לאפות את הלחם מבצק בלתי הוחמץ. לסעודה ישנו סדר מסוים לפיו מתבצעים מנהגי החג. כל החלקים של הסעודה והטקסטים אשר נקראים נשמרים במשך מאות רבות ללא שינוי. על השולחן צריך להיות יין אדום בשביל המבוגרים ומיץ בשביל הילדים. כל אחד במשך הסדר צריך לשתות 4 כוסות של יין.
על השולחן צריכה להיות כוס אחת נוספת של יין, קוראים לה כוס אליהו הנביא. על פי המסורת, הנביא הזה בתור מלאך נודד יכול לבקר באופן מפתיע בבית כלשהו בליל הסדר. סדר הפסח ליהודים זהו הרגע החשוב של הקדשת הדור החדש להיסטוריה של עמם. הסעודה החגיגית מופיעה על השולחן מאוחר יותר, מפני שהעיקר בלילה הזה הוא ההגשמה רוחנית. בעל הבית מטה מצות וקורא ברכות בשפת המקור, בארמית. הלחמה עניה דאכלו אבסנה בארדי דמצרים כל דכפין יסי ויכול כל דצריך יסי ויפסח אשתו הכה לשונה הבא בארדי ישראל אשתו עבדי לשונה הבא בני חול. במשך הסדר קוראים את הגדת הפסח, סיפור על יציאת מצרים. היהודים חושבים כי מכל דור ודור בן אדם צריך להרגיש כאילו הוא באופן אישי יצא ממצרים. בקהילות אחדות ישנו מנהג לתלות על הגב שקים וללכת מסביב לשולחן. זה מסמל יציאת מצרים. מה נשתנה הלילה הזה? זוהי שאלה עיקרית אשר שואלים אותה ילדים יהודיים כבר במשך מאות רבות. והנוצרים בליל הפסחא אשר בא בדרך כלל לאחר הפסח היהודי קוראים בשמחה את המילים של מזמור מלך דוד. היום הזה אשר ברא אותו אלוהים, נעלוז ונשמח. לפני כ2000 שנה כאן בירושלים עברה סעודת הפסח אשר הפכה את מהלך ההיסטוריה האנושית. וכבר בלתי אפשרי לתאר כיצד הייתה מתפתחת האנושות אילו לא היו קורים אירועים חשובים של הפסחא ההוא. הסעודה הסודית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם ברא פרי אגפן. ישנה דעה כי הסעודה הנודעת כסעודה סודית אשר מספרת עליה הברית החדשה הייתה דווקא סעודת הפסח, אלא לא ארוחת ערב חגיגית רגילה. קרוב לוודאי זה היה טקס כמו סדר הפסח היהודי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידש. כל המאכל אשר הוגש לשולחן קודש בברכות מיוחדות. אכילת המאכל ושתיית היין עברו יחד עם קריאת התפילות וזמרת המזמורים. בברית החדשה הסינופטית, כלומר בברית החדשה מאת מרקוס, מתי ולוקאס, נאמר: ביום הראשון של המצות כאשר הגבירו את כבש הפסח, אמרו לו תלמידיו: היכן הנך רוצה לאכול? נבוא ונכין. בתיאורי הברית החדשה ישנם המון דברים אשר ממש מתאימים לסדר הפסח. המקום המרכזי הוא לחם ויין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. אמן. וסעודה עצמה הסתיימה בזמירת תפילות של תודה. ואפילו העובדה כי ישו עם תלמידיו נותר בירושלים ולא הגיע ללון בתנאי המסביר כי זה היה ערב מיוחד והיה צריך לחגוג אותו בעיר הקדושה בהכרח. חוקרי הברית החדשה האחדים המסתמכים על הברית החדשה מאת יוחנן אומרים כי ישוע לא אכל את סעודת הפסח המסורתית. הוא העביר את האירוע ליום אחד מוקדם יותר כיוון שנודע לו כי ביום הפסח עצמו ימות. המדענים המתבססים על הדעה הזו טוענים כי על השולחן של הסעודה הסודית לא היה כבש הפסח. חוקרי העתיקות טוענים כי סעודת פסח התכוננה טרם, כי בשנה ההיא החג התחיל בשבת, ויום שבת הוא יום מנוחה. אולקס קנט, מחלקה לשפות עתיקות באקדמיה הרוחנית בקייב. כאשר השם אומר, הייתי רוצה לאכול פסחא לפני הספלים שלי,
המילים הללו מאירים את האור. אם נוכל לתאר כי הסעודה הסודית התקיימה ביום החמישי ב-13 בניסן, אז עוד לא התחילו לשחוט את כבשי הפסח. מתחילים לשחוט אותם רק ב-14 בניסן. על גגו של בית המקדש הופיעו שתי חלות, ועד שהם נמצאו שם אפשר היה לאכול חמץ בסעודה. אם אנחנו עוקבים לאחר המסורת, לפי החושבים כי הסעודה הסודית התקיימה ב-13 בניסן, אז לחם אשר השם היטה לא היה מצות. ליל הסדר היהודי מתחלקת לשני החלקים. האחד הוקדש לזיכרונות יציאת מצרים, והשני לגאולה הקרובה. אולי גם הסעודה הסודית התבססה באופן כזה, אך לא ישו אמר כי הוא בא לא כדי להרוס את החוק, אלא כדי להציע אותו לפועל. אולגס קנר, האקדמיה הרוחנית בקייב. עד היום אין אנחנו יודעים איזו סעודה זו הייתה. הייתה זו סעודת מצווה או סעודת סיום, או אולי סדר פסח. אבל יש לשים לב על כך כי השם ציווה לקיים את הסעודה לזיכרונו. חוץ מזה, כשהוא נפרד מתלמידיו, הוא טוען כי תמיד יהיה נוכח באופן אישי באספתם ובאספות ההם שהחליפו את קהילת המנהיגים של הדת. Поколение, которое будет сменять апостольскую общину, будет присутствовать лично. חדר מגורים ציון זהו חדר בו על פי המסורת ישוע בפעם האחרונה אכל את הפסחא עם תלמידיו, רחץ את רגליהם של תלמידיו והביע הוראות חשובות. הנוצרים חושבים את המקום הזה לאחד הקדושים בעולם. האפיפני הקדוש כתב כי לנוצרים בשנת 135 של הספירה כבר הייתה כנסייה אשר נמצאה בחדר המגורים בציון. יאנה צ'חונוביץ, המחלקה הישראלית לעתיקות. שם היו חפירות. ידוע שבתקופה הביזנטית הייתה שם כנסייה של 12 מנהיגי הדת. בתחילת המאה השישית נבנתה כנסייה גדולה, הידועה בשם הציון הקדוש, ובה ציינו את המקום של הסעודה הסודית. כל הבניינים הקטנים של עכשיו נמצאים במקום בו הייתה כנסייה אחת בתקופה הביזנטית. עלילת הברית החדשה בשם הסעודה הסודית העירה רוח של אומנים ומשוררים, אך באותו זמן גרמה לאגדות וחלוקי דעות שונות. אך בכל זאת, האירועים הגורליים התרחשו דווקא במקום הזה. על פי צחוק ההיסטוריה המוזר או על פי ההשגחה העליונה של אלוהים במאה ה-16, הרב בנימין טודלסקי הכריז כי דווקא כאן, על הר הציון, בו נמצא הארמון של המלך היהודי וזמן מה המשכן עם ארון הברית, נקבר דוד המלך, מלך ירושלים. מאז עולי הרגל של שתי הדתות מתאספים באותו מקום, ואולי דווקא במקום הזה נמצא הקשר בין התנ"ך והברית החדשה. פרופסור מיכאל אפשטיין, אוניברסיטת אטלנטה. זה היה אירוע של קביעת הפסחא החדשה, הכבש החדש הוגבר בו, ישוע עצמו. באופן כזה נוצר כאן קשר עמוק בין הפסח לבין הפסחא. באותו יום ובאותה שעה, כאשר ליד הכותל המערבי ברכו את כהנים, ברובע הנוצרי, בחצר של כנסיית התחייה, עבר מנהג רחצת רגליים, אשר אסף מספר רב של האנשים המאמינים. הפטריארך של ירושלים רחץ את הרגליים של 12 הכומרים הראשיים. הפטריארך, הלא כל כך צעיר, לאחר התפילה הקצרה מוריד את מעילו הכומרים הנכבד ונשאר בחולצתו ארוכה בלבד,
שמזכירה את הכותונת העתיקה של ישוע. מתחגר במגבת נוטה לכל כומר, רוחץ ומנגף את רגליו. צניעות הבית והטבעיות לעומת הפאר של הסמלים הטקסיים מפליאה בעיקר בגלל האדם המקיים את הרחיצה. המנהג הזה הוא מין ברכת אנשי כנסייה חשובים. על פי דוגמתו של ישוע, אשר רחץ את הרגליים של 12 הכומרים הראשיים לפני הסעודה הסודית, גילה באופן כזה דוגמה של שפל רוח, אהבה וחירוף נפש. אלכס פלונינקו, אוניברסיטת חרקוב. בברית החדשה מאת יונה נאמר רחיצת רגליים. ישוע הראה לתלמידיו מה זאת אומרת ללכת בעקבותיו. הוא הראה מה שאף אחד לא יכול לדרוש, שבן אדם אחד ירחץ את רגליו של בן אדם אחר, וזוהי חובתו. ללכת בעקבות של ישוע ניתן אך ורק מתוך רצון חופשי. ירושלים מתמלאת באנשים. וניתן רק להתפלא כיצד העיר הזאת יכולה לקבל כל כך הרבה אנשים. לפעמים נדמה כי החומות העתיקות של העיר מתפלגות כדי לתת אפשרות להיכנס לכל מי שבא. מסיפורה של הברית החדשה מותר לתאר בקלות שחג הפסח היהודי גם לפני כ2000 שנה היה חג צפוף אכלוסין ורעשני. עדויות היסטוריות אחדות טוענות כי השנה ההכנה לפסח נמשכה יומיים בגלל מספר רב של עולי הרגל, וכמובן בגלל הכבשים אשר היו צריכים להגביר אותם. והנוצרים קוראים למותו של ישוע קורבן הכפרה. האם קיים כאן קשר? באיזה יום של שבוע? איפה? נקבר מי שקרא לעצמו בני אלוהים. הסוף של החלק הראשון.